אני היום בסרטון עם התוכנה החדשה שאני לא יודע אם ככה מכירים אותה, עם יודי רקורדר. כפי שאתם רואים אני יכול לשים כאן, דבר ראשון אני אמור להיות ככה, אוקיי? בוא נלמד את זה. אני צריכים עכשיו אוקיי? איך להעלות את זה? איך להגדיל את הקלפים? וזה הולך להיות מדהים. אז תחשבו שזה הגדלה של כל דבר. פשוט חייבים נגיד סקלטון כזה הקלף הראשון. אני לוחץ אותו, נגיד אני שם אותו על הקלף שאני רוצה להגדיל. נגיד אני רוצה עכשיו להגדיל את הלוג, אני שם אותו ככה על הלוג. אחרי זה מה שאני עושה, אני בעצם עם היד השנייה אני לוחץ איפה שאמורים להיות הקלפים שלא בדק, ואז זה בעצם גודל. אתם רואים? זה לוגו בענק. ככה בעצם כל זה אפשר, איזה קלף שאתה רוצה אתה עושה ככה. אפשר גם לקחת לג'נדרי על לג'נדרי, לava על אינפרנו, הנה הרוקט. באמת נורא נניח. אוי לא, אוקיי, רגע אני אשים גם סאפ. עכשיו כל זה גדול כבר. עכשיו אוי אוקיי, מיינר פרינסס קטנה, מיינר זאפ גולדן ונייט. כפי שאתם רואים, לא רגע, אוי זה ירד. עכשיו אז הפרינסס ירדו. לא עכשיו כל הקלפים שלי גדולים סורי. אפשר גם לעשות את כלום. אם זה לא עובד טוב, אני מצביע. טוב, מה עכשיו? אני הולך כאן פרנד. אני הולך להזמין שזה לא מנחת. כנסו לקלוב הזה כאן מעולה. רק צריכים לקנות שאנחנו רואים בחמש כאן מאוד טוב. יש לנו חזור כניסה 3 אופן אינפו 45 אנשים, ואת התיאור הזה מישהו מאוד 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 טוב באנגלית עשה, וכפי שאתם רואים ותראו ותנסו להרוץ, אני אתן חלק ילדה. אז אם אהבתם תנסו להרוץ, יאללה.